דיברנו שרואי, מה רואי? הוא רואה אותה? אתה רואה אותה? לא. הוא רואה אותה? אז איך הוא יכול לדעת שהכדור באוויר? מה כבר לעשות? צריך לעשות לו איזשהו סימן. לא, אז צריכה להגיד, את לא אמרת כלום, להפיץ לחשוב. תגידי לו. לא, ברגע שאת אומרת פוסק, את צריכה להיות באוויר. אני חושבת שתתקרבי לנו בלבים. תרביעי, בבקשה. או, את לא משפוט. תחליפי אותה. תסתכלו, את תפעל? תסתכלו. יפה, תסתכלו. שמתי? שמרת פוסט, עוד פעם תמשיכי. וואו, לבד. היא אומרת מוסחה. היא אומרת לשם, רואה שעכשיו לבד, זה מולך. אתה שומע, תבוא, פה יש ככה. תגידי לו. וואי, יופי. מתי חזר?